כשקניתי GoPro וחשבתי לעשות ערוץ יוטיוב, הרעיון שלי היה שלא לכולם יש זמן להסתובב ולראות את כל התשתיות שכולם מדברים עליהם. אז אולי אני אסתובב ואצלם, ופשוט אראה איך הערים שלנו מתקדמות למאה ה-21. והערוץ גדל והפך להיות גם מעבר לזה. אבל הפעם אני רוצה לחזור לרעיון המקורי. אז הפעם, איך נראה צומת האופניים אולי הכי טוב בארץ? מה שתראו עכשיו זה צילום אחד של צומת אחד בתל אביב. ומה שאנחנו הולכים לראות זה מה כל כך טוב בו, ומה עדיין לא טוב בו מספיק. יש פה הרבה השראה שנלקחה מצמתים שמתוכננים היטב בהולנד, ויש גם כמה דברים שעדיין לא שם. אז במקרה שמזמן לא עברתם בשכונת יד אליהו בתל אביב, ברחוב משה דיין יש שביל אופניים רציף, לאורך כמעט כל הרחוב. ברחוב לגוארדיה אין שביל אופניים. אבל הצומת הזה מתוכנן בצורה כזאת שתומכת בשביל אופניים בשני הרחובות, ויותר מזה, הצומת הזה תומך בשביל אופניים חד סטרי בכל צד של הרחוב. עכשיו, בואו נדבר על למה שביל אופניים חד סטרי עדיף על דו סטרי. תראו איך פה, כשרוכב האופניים יוצא מהצומת לרחוב, הוא יכול להשתלב ישר בשביל. אנחנו לא צריכים לחשוב באיזה צד נמצא השביל, הוא לא מזגזג בין צד לצד, אין פה שום הפתעות. זה צפוי, זה ידוע, השביל תמיד נמצא בצד ימין. יותר מזה, בהרבה מקרים, ברחובות יותר צרים מזה, יש צורך לעבור בין נתיב תנועת המכוניות לשביל האופניים, או להפך, וזה הרבה יותר קל כשהשביל חד סטרי בצד ימין, כי בשביל דו סטרי בעצם אחד הכיוונים הולך נגד כיוון התנועה, ואי אפשר להשתלב ברחוב בצורה ספונטנית. תראו איך הרוכב הזה ברחוב ליאונרדו דה וינצ'י לא מסוגל להשתלב בכביש, כי הוא נגד הכיוון. ובדרך כלל בשבילים דו סטריים מתייחסים לאופניים כאילו הם הולך רגל, אבל אופניים יותר דומים לכלי רכב מאשר להולך רגל. ולכן שביל האופניים הוא יותר חלק מהכביש מאשר חלק מהמדרכה. אז כשיש שבילי אופניים חד סטריים בכל צד של הרחוב, הצומת הופך להיות מין מעגל כזה. אתם רואים פה שאני כל הזמן מסתובב מסביב לצומת, בכל צד יש מעבר חצייה לאופניים שהוא תמיד חד סטרי, הוא הולך נגד כיוון השעון, ובשתיים מארבע הפינות של הצומת הוא גם מוגן. כלומר, יש הפרדה פיזית בין הכביש לבין שביל האופניים. בשתי פינות אחרות אין הפרדה, שזה לא כל כך טוב. עוד משהו שלא כל כך טוב פה, זה שאין הפרדה פיזית בין המקום שבו ממתינים רוכבי האופניים לחצייה, לבין המקום שבו ממתינים הולכי הרגל. פה אין הרבה תנועה של רוכבי האופניים, ולכן כנראה שלא יהיו הרבה חיכוכים, אבל בצומת מרכזי כמו ברחוב בוגרשוב או ברחוב אבן גבירול, יש כל כך הרבה רוכבי אופניים שהם פשוט הולכים לחצות על מעבר החצייה. הדרך למנוע את זה היא לעשות הפרדה פיזית, מפלסית, ככה שיהיה מאוד מאוד קשה לרכב על מעבר החצייה. יהיה עדיף בהרבה פשוט להמשיך אחד אחרי השני בטור על השביל. משהו שמאוד נדיר לראות בארץ זה חיצים, כמו שאתם רואים פה, שמפרידים בין תנועת אופניים לכיוונים שונים. הלוואי שמשהו כזה למשל היה בבוגרשוב, שם אנשים פשוט מפריעים אחד לשני. עדיף בהרבה כשיש הפרדה כמו כאן, וזה אחד הצמתים הראשונים בארץ שבו ראיתי את זה. דרך אגב, אתם רואים ברחוב לגוארדיה פרויקט חדש של רוב המגורים עם עירוב שימושים, מסחר בקומה התחתונה, גינה באמצע. יכול להיות שבהזדמנות נדבר גם על פרויקטים כאלה. על פי תוכנית המתאר של תל אביב, רחוב לגוארדיה הופך להיות רחוב עירוני עם חזית מסחרית, מה שהיום הוא לא, ופרויקט הפינוי-בינוי הזה, יחד עם עוד כמה שבתהליכים, יביאו אותנו לשם. אין לי מושג איך הוא מצליח לרכב עם כלב ביד. תראו, הילדה הזאת ממשיכה למדרכה. כנראה שעם כל היופי בשביל האופניים הזה, הוא עדיין לא נותן תחושת ביטחון מספיקה, כדי שילדים וגם מבוגרים ירגישו בטוחים על השבילים בתל אביב. כשמתכננים תשתית אופניים, צריך לחשוב האם ילד בן 8 יכול להשתמש בזה. יש עוד לאן לשאוף. כאן גיליתי לשמחתי קטע של נת"צ, שאפילו כנראה בזכות זה שהוא בתל אביב ובתל אביב יש אכיפה, באמת כמעט אף אחד לא נוסע עליו. אני לא יודע להגיד מניסיון עד כמה הוא באמת יעיל לקווים שעוברים באזור. יש בתל אביב בעיה ידועה של רוכבי אופניים שנוסעים באדום. אני חושב שאנשים קצת מגזימים בכמה התופעה הזאת נפוצה, אבל היא כן נפוצה, ואני רוצה לעשות בעתיד סרטון על למה אנשים עושים את זה. אבל מה שאני רוצה להראות פה זה שכשהאור ברמזור הגיוני, כלומר, כשיש אדום אז זה באמת מסוכן, ונוסעות מכוניות במהירות גבוהה. אז כמעט אף אחד לא יחצה באדום. גם רוכבי קורקינטים, גם רוכבי אופניים חשמליים, מחכים בסבלנות ברמזור, כי הרמזור הגיוני. יש מקומות שבהם האור האדום ברמזור לא הגיוני, ואנשים מפעילים שיקול דעת. אם זה טוב או לא טוב, אני חושב שהתכנון צריך להתאים לטבע האדם ולא להפך.
תודה שעשיתם איתי סיבובים ביד אליהו. אני אשמח אם תגיבו לסרטון, ואני אשמח עוד יותר אם תרשמו לערוץ. כל תגובה או מינוי מביאים את הערוץ לעוד אנשים. אז נתראה בסרטון הבא.